אנחנו לפני כשעה הוזנקנו פה לזירה קשה מאוד של תאונת דרכים, מעורבות מסעית וארבעה כלי רכב בציר שבין באר טוביה לבין הזריקם. שהגענו לפה אנחנו רואים באמת מראות קשים מאוד. סך הכל 8 נפגעים באירוע, מתוכם חלקם נמרחו מתחת למסעית, ובעצם כרגע אנחנו נמצאים, חילצנו את כל הנפגעים למעט לחוד או לחודה האחרונים, שאנחנו כרגע ברגעי החילוץ האחרונים. אירוע קשה מאוד, מורכב מאוד, ועבדנו פה בשיתוף פעולה מלא עם משטרת ישראל ומד"א, וזה האירוע עד כה. עדיין יש לחוד או לחודה האחרונים שהצלחנו להוציא את הרכב מחוץ, מתחת למסעית. כרגע אנחנו מפרידים את האדם מתוך הרכב ונעביר אותו לטיפול של מד"א. המסעית בסופו של דבר נשכבה על 3 כלי רכב, שמן הסתם האנשים שהיו בתוך הכלים האלה היו לכודים, ואנחנו חילצנו אותם. בסביבות השעה 3:30 התקבל דיווח על תאונת דרכים בכביש שבו אנחנו נמצאים. תוך דקות ספורות הגענו לזירה, וככל שחקרנו את הזירה נגלה לעינינו מחזה קשה שבו מעורבים 5 כלי רכב פרטיים ומסעית, וככל שבדקנו מצאנו שיש 3 הרוגים ועוד 6 פצועים, אחד קשה, אחד בינוני ו4 קל. מבחינתנו התאונה הזאת והתוצאות הטרגיות שלה מבחינתנו כרעם ביום בהיר.